שלום לכם בנות. פתאום אנחנו רואות איזה יצור. חברת הסימטריה של הדודקהדר יש בה 60 איברים, וזה בדיוק חברת התמורות הזוגיות ב-S5. פעם האחרונה שהייתה לי חברה, זה היה בגן. הן ממש פצצות. סוף מעשה? אני אפילו לא יודעת מה זה מעשה. כששני עולמות כל כך רחוקים נפגשים, כל כך הרבה בנות יפות. חבורת סופים. לא תאמינו מה יכול לקרות. תכנון הזה הופך עכשיו לאחת הפנטזיות שלי. היפה והחנון, עונה שנייה, בקרוב.